נורא ירוקה. מה היא נורא ירוקה? איזה? אנחנו צופים במחשבות שלנו, נכון? כן. יפה. אנחנו צופים ברגשות שלנו, נכון? נכון. אנחנו צופים בחשקים שלנו, נכון? נכון. אנחנו צופים בזיכרון שלנו, נכון? יפה. אבל הפעולות זה הסיפור פה. הפעולות. עכשיו שימו לב שאנחנו תמיד עומדים לפני הפעולה הבאה שלנו, תמיד. זו אמת במימד. תמיד, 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 תמיד אנחנו לפני הפעולה הבאה. כשכל הפעולות שעשינו עד היום, מה קרה איתן? הן אינן. זו רק הפעולה הבאה. למשל, אם הפעולה הבאה שלנו זה לנשום ולהרים ידיים, זו הפעולה היחידה שקיימת, כי כל הפעולות האחרות נגמרו. ובכלל, מה שהיה פה לפני שנייה, איננה. אבל הפעולה הבאה ישנה. בואו ניכנס לגמרי לתוך הפעולה הזאת, לנשום, זו הפעולה היחידה. תנשמו. ופעולה אחת, יופי. עכשיו, כדי שאנחנו נוציא פעולה, זה יכול לנסוע לעבודה, זה יכול לנסוע לעבודה, זה יכול להיות לשלם במכולת, זה יכול לרדת במעלית, זה יכול לנהל את האוטו, זה יכול להיות סקס, זה יכול להיות ריקודים, כמו אחר בבוקר, לפני שאנחנו מזיזים את התחת שלנו לפעולה, אנחנו מסתכלים בתוך המודעות שלנו ובודקים האם האור הירוק דלוק. לא דלוק, תחתק לי, מה אתה מדבר, בן אדם? איזה אור הירוק? מה לקחת? אז לא תאמין מה לקחת. אבל על איזה אור הירוק הוא מדבר? אני אסביר. אני אומר לסוף, האור הירוק לא דלוק, לא מוציא פעולה. זאת אומרת שאני מוציא פעולה רק כשהאור הירוק דלוק. מה מדליק את האור הירוק, מי יודע? מה מדליק את האור הירוק שמאפשר לעשות פעולה? דבר ראשון? דבר ראשון זה שהפעולה עומדת לצאת ממקום אוהב ולא ממקום מפחד. עכשיו, מותר מפחד? מותר להרגיש פחד? כדאי להרגיש פחד. אנחנו מוכנים להרגיש פחד, אנחנו מפחדים להרגיש פחד. שיעבור הפחד בגוף, אין בעיה, להיות בפחד זה בסדר גמור. להוציא את הפעולה לא מפחד. אם אנחנו מוציאים פעולה מפחד, האור הירוק לא נדלק. אם אנחנו מוציאים אותה מאהבה, מרצון לנתינה, לקבלה, לשיתוף, להכלה, להתעצמות, להחזרה, אין בעיה, האור הירוק נדלק. פעולה שיוצאת מאהבה ולא מפחד. דוגמה, הגיע הבוקר, לא שני בבוקר, השעון מצלצל, צריך ללכת לעבודה, אני אומר, אתם הולכים לעבודה מפחד? לא הולך. מה תעשה? אבל מה יהיה? לא יודע, לא הולך מפחד. לא הולך מפחד. כן, אבל לא הולך מפחד. לא הולך מפחד. חוסך כסף. מפחד לא חוסך כסף. אור ירוק, הפעולה היא לא באה מפחד, היא באה מאהבה. חוסך כסף כדי שיהיה לך לתת, לפנק, לעשות כיף אחר כך, בכיף. הולך לעבודה כדי לתת, לאור, להתפרנס באהבה ושמחה, בכיף. פעולה ראשונה של האור הירוק יוצאת רק מאהבה. אנחנו לא מוציאים פעולה מפחד. כי מה שקורה שכשאנחנו מוציאים פעולה מפחד, זה כאילו זימנו שיעור שאומר לנו לא להוציא פעולות מפחד. איך אנחנו יודעים? תבדקו לכם שופר. כל הפעולות שיוצאו מפחד, שלחו אותנו לשיעור שלא להוציא פעולות מפחד. הבחירה צריכה לבוא, הפעולה צריכה לבוא ממקום של אהבה. והאהבה הראשונה היא אהבה עצמית. איך אני יודע שאני אוהב את עצמי? נכון, באנו לנטור. יפה מאוד. לכן כולכם אוהבים את עצמכם לחיות כפיים, יפה! עכשיו, יש עוד שיטה לדעת. עוד שיטה לדעת איך אנחנו אוהבים את עצמנו. מותר לנו...